שלום חברים, יום ראשון, יום מקסים, אין שום ענן בשמיים ואני החלטתי להעביר את היום הזה בחוץ, בגינה, באימון קצר, עם טי-אר-אקס לינקס למי שיש בבית, ואיינה מאטה, ובזה אנחנו מתחילים. סיימנו סיבוב ראשון, 5 תרגילים, 10 חזרות, אפילו טלטלים קצת עפו ברוח, ואנחנו נחזור על הסיבוב הזה עוד פעמיים, ובזה נסיים את האימון. היה לי כיף איתכם.